הפינוי. ניקח את זה הפעם. פאו פאו פרררדה. לא ידעתי שקולטרן, לא קולטרן, סנטנה, סנטנה ו... סנטנה ואיך קוראים לו השני? ומי אתמול? איך קראנו לו? איך קראנו לו מאתמול? מקלפלן. אריקנטקן אני יודע מה, אני מקלפלן? קיצור, הוא אמר, הוא ניגן עם סנטנה, קלאב סופרים, קלאב סופרים, זה אלבום של קולטרן. לא שאני כזה, מבין בקולטרן. מה, לרדת מהבית ולשמוע קול של שופר? זכית. זכיתי. לרדת מהבית ולשמוע קול של שופר. שופר זה... זה קול פשוט נקרא. קול פשוט. פשוט רצון. זה רצון פשוט. הרבה דיבורים על מוזיקה, יש גם דיבור על מוזיקה, על נגן כשר שהמוזיקה היא בעצם באה מ... מעולם שהוא מאוד קרוב לעולם התשובה. ואז אם אתה מנגן אז אתה בעצם קרוב לו, קרוב לתשובה, מה שנקרא קרוב לאלוהים. You know what I mean? הוא חוצה תמר, הוא הלך שלא ידרסו אותי פה. A love supreme. לצאת מהבית ולשמוע קול של שופר, זה מגניב. אין לכם מה, לא כל זה נעים לי עדיין לצלם את האנשים. מסתובב מצלמה, זה קצת מצב מוזר. אז יש את ה-background, no? Background במר. המר ביום, איך נוצאת בצל. אני חייב להיות קצת ב... לא חצילים, אולי נשקע בחצילים בעגבנייה. איזה חצילים עגבנייה מלפפון. או יא, אולי עכשיו הוא פה מתכנן. מגל טוב. אבל יש דברים שקורים, אולי נשנה את המות. A love supreme. A love supreme. גלריה למסגור תמונות. ככה בזמן שאני הולך לי פה במער ביום, יום, כבר 3 אחרי צהריים. לא בדיוק יום. פחות יום. יותר. 3 אחרי צהריים כזה. מה אתה שומע פה? כל מיני קולות. אנשים במער. קיצור, עשיתי 2 בלוגים. כלומר, יש בלוג מספר 7 ויש בלוג מספר 8. אני לא יודע מה זה בלוג, אבל נראה לי זה תיעוד. נכון? נתחיל לדבר על איזשהו משהו. אני פשוט הולך לי פה במער. זה הליכת יום במער. איזה רחוב זה? זה רחוב. רחוב. רחוב, זה הקאונט שאני אומר. A love supreme, a love supreme. כשאתה מדבר ומצלם, אתה יוצא מה זה דיסלקט, לפחות אני יוצא מה זה דיסלקט. כי אין לכם משהו, כי אתה צריך להתרכז בשני דברים בבת אחת. You know, Charlie, you can't stop the time, Charlie. Time is changing, Swiss is changing. I am Manjo Rastafari. ככה אני הולך לי פה במער. מה המצב אחינו? זה משפטי. תן לנו איזה בוקר טוב. מה?
מה המצב? מה קורה? אנו זה... מי זה? זה הנגר הכי מזיע בבאש. מה? זה אדם הכי מזיע בבאש. או, יאה. צילמנו את הבן אדם הכי מזיע בבאש. יאה. You feel me? צלם את כולם, צלם. מה קרה? כולם מצלמה של פלאפון. מה קרה? אתם צריכים להגיד את השירים שלי. אני אומר את זה בענווה, לא עכשיו. אתם צריכים להגיד את השירים שלי. צריכים להגיד את השירים שלי. קוראים לי ג'ומבי, או ג'ומביאל, או ג'ומבץ. ג'ומבי זה השם כינוי הכללי, ג'ומביאל זה השם שלי בשבתות וחגים, וג'ומבץ זה שם שאני לא ברור מה קורה, אבל זה יותר בסביבה רוסית, נראה לי, אני מסתובב. אז קחו את זה בחשבון, קחו את זה ב... קחו את זה בגיאוגרפיה, קחו את זה בגיאומטריה, קחו את זה בחשבון. You feel me? לאו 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 לאו, זאת הסקית הזאת עכשיו. She is flying in the wind. Got the cars. There's a lot of shit all around, you know. שאני רוצה למכוניות, אני חושב שבגלל שיש מכוניות זה שנועה, יש שוט כזה ארוך, יש כבר רוח בערים, שמיים כחולים, מולי מגיע איזה בן אדם על אופניים. יו, שומעים את החריקות של האופניים שלו. קטעים אומרים יש מלא רוח, all flying all over ירושלים. עכשיו אני בשוק, עשיתי שוק, שוק מלא סמלות, מלא עניבים. תסרט אלי, מה אני מצלם? אלי עוד הרשות העם סגור, מה פה הרבה אנשים? יש את השיר הזה, השיר האמת עצוב, התפרדי ממני נעם, מאמי עצמי את עיניי, הביאו אותי מחוץ לליבך. אתה יודע למה נזכרתי בזה עכשיו? אני יודע למה. יש, היה מאחוריי משהו שנקרא שאריות פחים, ובשאריות פחים זה ביטוי שאהוד בנה השתמש בשיר באופרת רוק מאמי, ו... קוראים עושים שאריות פחים ליום המחר לעיירה בדרום. אין שיר שהרבה הרבה שרתי אותו, את האופרה עצמה פחות הכרתי, אולי כי הסאונד שלה היה, לא יודע, תמיד היה לי קסטה, היה די מדכא בשביל ילד בן 10 להקשיב לזה. גם היה לי אותו סיפור פעם עם דני רובס, לא יכולתי לשמוע אותו בגיל 10, לא יודע למה, עוד שאחרי זה כן, תראו. אז זה היה גדול עלה, לא יודע, עשה לי צמרמורות, נראה לי לא יכולתי להכיל את זה. את פנים ושמות. איך הגעתי לזה? עם שאריות פחים. וואלה קטע, וואלה קטע. אין לי דגל לסרוע עליו. נו, זה רשות עם סגור, אין פה הרבה אנשים. יש את השיר הזה, היה שיר האמת עצוב, התפרדי ממני נעם, מאמי עצמי את עיניי, הביאו אותי מחוץ לליבך. אתה יודע למה נזכרתי בזה עכשיו? אני יודע למה. יש, היה מאחוריי משהו שנקרא שאריות פחים,
ובשיריות פחים זה ביטוי שאהוד בנה השתמש בשיר באופרת רוק מאמי, וקוראים עושים שיריות פחים ליום המחר לעיירה בדרום. כן, שיר שהרבה הרבה שרתי אותו. את האופרה עצמה פחות הכרתי, אולי כי הסאונד שלה היה, לא יודע, תמיד היה לי קסטה, היה די מדכא בשביל ילד בן 10 להקשיב לזה גם. היה לי אותו סיפור פעם עם דני רובס, לא יכולתי לשמוע אותו בגיל 10, לא יודע למה, למרות שאחרי זה כן, תראו, אז זה היה גדול עליי, לא יודע, עשה לי צמרמורות, נראה לי לא יכולתי להכיל את זה, את פנים ושמות. אבל איך הגעתי לזה? עם שאריות פחים, וואלה קטן, וואלה קטן. אין לי דגל לסרוע עליו. עוד הרחובות, הרחובות ריקים כאלה. הרחובות ריקים כזה. אני יום, אמצע שבוע, שעה 3:30, זה אמור להיות שיא הפעילות. הרחובות ריקים. מה שנקרא, no one in the streets. תשמעו, ידעתם שיש, יש לך אפשרות למדוד את המהירות של האינטרנט שלך במחשב, שזה אתר שאתה נכנס אליו והוא מודד לך את המהירות של המחשב. זה קטע, קטע. היום הכל אפשר לעשות עם האינטרנט, זה קטע מפגר באמת, יחסית לאחד שמגלה את זה עכשיו, או את האופציות, או מגלה את השפה שאפשר לדבר. זה פשוט דבר משוגע. לא בקטע של להיות מהנדס ולתכנת, אלא בקטע של למכור את עצמך, לשווק את עצמך, להגיע לכל מיני פינות שלא היית בהם פעם. באמת, בנדקאמפ, יוטיוב, יוטיוב לפייסבוק, ומפייסבוק לאינסטגרם, לטוויטר, כבר דיברת על זה פעם. אבל זאת פליאה שכל פעם עובר איזשהו זמן ואני שוב מתפלא עליה, על הפליאה הזאת. אין, יש כל מיני, כמו המצאת הגלגל. איך העולם היה נראה אם לא היה לנו גלגל? God knows. הייתי באיזה חנות יין שהייתי קטן פעם, הייתה לי מחשבה שאין, אין, לא ידעתי בכלל איזה כמות של בקבוקי יין עושים, או שפעם חשבתי על כמות המכנסיים שיש בכל העולם. נגיד, אתה צריך למספר את זה. וואלה, זה כמויות משוגעות, משוגעות. יש שם משהו מגניב, אתמול באמת חשבתי על זה, עשיתי סרט, זה מה עצוב שאתה סרט, זה לא בלוג, זה סרט שאתה מדבר בו, שפעם בשביל לעשות את הדברים האלה לא היית צריך רק שיהיה לך רצון, כאילו, והכלים היו מה שנקרא ב... איך קוראים לזה? בהנחת יד, לא בהנחת יד, ב... וואי, אני נהיה דיסלק כשאני מדבר, חיי, יא אלוהים, אלוקת! דברים היו בהחזק יד, לא בהחזק יד, במשלח יד, לא במשלח יד, בהישג יד. דברים היו בהישג יד, לא היו בהישג יד. כלומר, פעם היית רוצה לצלם, היית צריך שיהיה איזו מצלמה יקרה וזה. מה היית צריך לקנות לך איזו מצלמה, מה שנקרא בכסף כיס? ופשוט לצלם. זה כל כך פשוט. ואז אתה יכול פשוט לצאת לעולם. יכול להיות שזה גם, אתם יודעים, האישו שלי עם העולם הזה, שאני אומר לעצמי ג'ומבי. אתה צריך, מה שנקרא, להוציא את עצמך החוצה. אולי הפלטפורמה שהתחלתי איתה בהתחלה, בהתחלה, שעשיתי את הסרטונים, הם היו, ניסיתי לעלות 30 דקות, אבל א', הוא לא היה לי אינטרנט, וגם, הפלטפורמה, כאילו, של לעלות את זה בתור סרטון, ליוטיוב זה באמת ארוך. אבל ככה, אתה אומר, תשמע, מראש, זה סרט. אז אתה בן אדם, מצפה לסרט. צריך לעשות... תאום ציפיות בינך לבין הקהל, כי אחרת אתה לא בסרט. למה אני מתכוון? אם אתה לא בסרט, אתה מה שנקרא, אתה גם לא באולם של הסרט. אם אתה לא באולם של הסרט, כמה שטויות אני מדבר, אלוהי. אבל בכל אופן, אני פה בבאר שבע, עוד שבועיים אני אפנה את הדירה, התחלתי לפנות אותה, זה עושה לי טוב ממש, לא יודע, לפעמים הדברים שאתה צריך לעשות באמת נמצאים כל כך מתחת לאף שלך שאתה
אם אתה לא מבין אפילו כמה. אפילו לא מבין כמה. זה קטע, אם יעשו סרט רק מכל מה שיש מאחוריי. האמת, היה איזה פעם בסרט, הגלחנת מצחוק, אני חושב. והגלחנת מצחוק היה... והגלחנת מצחוק היה הקטע שלו. הוא נכון עוצר באיזה פיגום, ואז כל האנשים בפיגום נופלים. כל מיני דברים מצחיקים כאלה. טוב, ביושב המקומות, מה זה מגניבים? אקזוטים כאלה, נראה לה אפשר לעשות מהם. מה זה פינות חמד כאלה? זהו, גם לא צריך לשפץ אותם. צריך פשוט לנקות אותם. ושיהיו שם אנשים. סליחה שאני יורק כל הזמן. אבל אין מה לעשות, צריך לנקות את הקנה. זה דברים שאתה לא יכול לעשות לדוגמה בחדר כושר. נגיד אם אתה רץ בחוץ, אתה יכול לירוק כאילו אין מחר. בכל אופן, איזה סרטון, הנה זה כבר איזה 3.5 דקות. רוצה פה את הכביש. הבום שקלק, מה שנקרא. טוב, כל פעם צלם אחי. מה נפגיעה? יצא פה לחברים, נגיד להם שלום. זאת מה המצב איתם, אולי יש לי איזה כוס קפה, נמשיך הלאה. ג'או רסטפארי היה אמן. חניה פה, חניה. מה המצב? איפה אתה כמו החוק שאני מרגיע? מה אתה רואה? מה אני? אני עושה סרטון, אתה יודע, לא. מה הולך? יופי. מתן תורה. הם גרים בקלחים, אתה יודע. היית? בחור שגר בקיבוץ, גרו לו מתן תורה, על שם מתן תורה. מתן יעקב גולרי. בוא אני אגיד לך. וואו. אני הייתי גיטרה מאפנה, אתה לא מבין. גיטרה ימה. קיצור איזה יום מוזר. כמות שאתה נכנס, ופתאום לא יודע, עבוד לך מצב רוח, עבוד לך מצב רוח. אתה לא יכול לדעת מאיפה זה בא. לא יודע מאיפה זה בא. אולי זה מאיתנו, נו? מחזיר את העניין הזה פה. קלין, קלין סינק. חדר בסולם. זה רחוב בשביל לישון. כי פודים עם דוקומנים פה בכל דבר. הוא יעצמו לה להסתדק את האלה ומחפש איתו. מוצא את הזר. הכל פה מוכר ומקסר ומשומר. מתוך מלכורת של דבר שאני כמעט תובע. מטוס חילוץ שלי, מטוס חילוץ פרטי שלי תופס אותי גובע. יורדות לי דמעות. איתן אני זורע. היי יונה, בום, בערב. סיטיז בילדינג. ממש מרגישים שאלו באוויר. משהו בנעל. משהו בנעל, בן אדם, בן אדם. הנה ימפולסקי. מה המצא לימפול? He doesn't know I'm picturing him. He doesn't know I've seen him at all.
אמר. גם פעיל צילמתי בדרך הזאת. לא פתח מתלפי הדרך, המאונם יכול ללכת. את דרך הנער. סדרות החוש שינינג. סדרות הכי שינינג. או יא. היום מתחלף, אה? היה מלא אנשים. עכשיו, היה כבר אין. הנה הוא. יא. מוצ'ולר. הלו? לא? מה המצב? אפשר תמונה איתכם? אז אלי קציר... לא יודעים. אחי, אני עושה בלאווג. בלאווג של הג'ומבאוור. אני מקווה שרואים אותנו, כי אני לא רואה מה רואים. למה אתה? אתה יודע שעושה אופטר? כן, כן. אוקיי. אהלן, יצירה זה דבר שההתקדמות בו דומה לעלייה במדרגות, פחות איך שאני מבין את זה. פעם היה איזה איש אחד, קראו לו גדעון אחי דרור, הבחור עזר לי מאוד בתקופה בחיים שלי. הוא נטע בי איזשהו דיבור כזה, והוא אומר התקדמות תוך כזה תנועה. עכשיו אני אחזור רגע לרעיון של המדרגות, שבעצם כשאתה עושה איזשהו סרטון, ציור, שיר, whatever, אתה מתקדם. בהתחלה הדברים שלך לא הכי מגניבים, ורוב הפעמים הם אפילו שיט לגמרי, לא שווים כלום. אבל הם כן שווים כלום, כי בלעדיהם אתה לא יכול להתקדם למדרגה הבאה, רק ככה אפשר להתקדם. ואני מאמין בדרך הזאת, של לעשות ולעשות ולהתקדם, כי כל פעם שאתה מתקדם, אתה גם משתפר. Am I clear? Seems like another day is gone. I mean, you see the sky. You see the blue of the sky. It's the sky. The sound of the clouds. It's the sound of the sky. I like it blue. B-L-U-E. I like it. Yes. I'm walking in the mar. I'm speaking to myself. I'm speaking to the people. I'm speaking to upstairs, if you know what I mean, if you mean what I know. Charlie's on the stove. Charlie wanna know. Oh yeah. תמיד עדיף לצלם מאשר לא לצלם. כן, אתה לפעמים הולך, אתה אומר, מה עוד פעם אני אפתח מצלמה, מה עוד פעם אני אצלם, מה עוד פעם אני אראה מה קורה. אחרי זה שאתה יושב, אתה רואה את הסרט, אתה אומר, וואלה, איזה מזל שצילמתי. מתכלס. קיצור, אני עכשיו הולך עם גיטרה. שי, גיטרה עם ההנד. אני הולך לפגוש את האדמור שימי. את האדמור שימי ביטון. תיזהר פה. כביש. כביש. אין פה בונים. פה גם עושים איזה משהו, לא יודע מה זה. עובר פה, רואים מה זה? יאו, היה מדהים שיש מצלמה. נראה לי אני הולך ברחוב החלוץ. רחוב החלוץ. בוץ. לא יודע, נראה כאילו הערב לא קורה פה יותר מדי. לא שאכפת לי לעשות סרט באורך מלא, אתה יודע, זה 45 דקות. אמרו לי, תשמע, לא יראו את הסרט. וואלה, אז שלא יראו את הסרט, מה אני אגיד לכם? לא חייבים, לא חייבים. זה לא איזה סרטון חובה. מגניב לצלם. פה תמיד יש מלא חתולים בפח הזה. איזה אפלה וחשכת. מלא אפלה וחשכת, כמו שאתה לא הולך. אני הולך לפגוש את האדמור שימי, מה שנקרא חצילון ראשון, חצילון שני,
חצילון שלישי. הרבה חצילים הלכו במער. הרבה מאוד חצילים הלכו במער. או יאה. סבתא מוסר דש. תיאטרון הפראוונג. סלם, סלם, שלום. מה המצב? קיצור, זה השן הזמן. חשוך שם אלוקט. אלוקט! ג'ומבי, מה אתה צועק? אני אצא כמה שבא לי, אתה לא תגיד לי. עכשיו פה יורדים ברחוב, יש פה בית קפה קטן שקוראים לו לולה, עבדתי שם איזו תקופה. יש פה מלא מלא התקהלות של אליהוד. פה, אם אתה ממשיך ללכת, יש לך את מאפיית הראשונים, לא השניים, לא השלישים, מאפיית הראשונים. Yeah, the first one. זה בית של סלב, אני לא אגלה של מי זה, מחמת כבודה וצנותו של הברנש. איזה תוכלו להגיד אם אתם רוצים. קיצור, אני הולך לפגוש את האדמור שימי. Oh yeah! מה שנקרא, לפגוש אותו עם הגיטר, איך לנגן כמה דברים, יש לי גם הפתעה. חוב טרומפלדו, הבאתי לו הפתעה. פתיק. איך פה? זה רחוב סמילנסקי, פה יש ירידה כזו גדולה, זה מאפיית הראשונים. פה יש פרצופים סקפטיים לאנשים שאתה מצלם. בתכלס. יו. גשר, באר שבע, בטח כל האורות מרצדים. This is the fucking moon! The fucking moon this is! ג'ומבי, אל תצעק! אתה תאיר את הילדים! קיצור, נלך פה בסמטת. מה זה? משה סמילנסקי? שלושת בני הנחרוד. עכשיו קבלו פה את הפחד שאתה נכנס פה. חשכת אלוקת. פה תצטרכו להאמין לי שיש שלוש זוגות נעליים תלויות. הנה פה אני בכלל נכנס להמקום של שימי ביטון. איזה חשכת אלוקת, למרות ששמה פה קצת תאורת. ויוצא הולך, אתה פוסע בשביל, אתה פוסע בשביל, ואתה רואה את האור בקצה המנהרה, אתה רואה את האור בקצה המנהרה. אוו יא, אוו יא, מה זה? איפה אתה? אוו יא! נראה לי שימי לא פה. מה המצב? איפה שימי? איך הוא שומע אותי? מה אתה מדבר? יא, הי, הי. זה האדמור שימי. מה המצב? אוו יא! אוו יא! אוו יא! אתה בזוויות? קיצור, אני ניצב פה בתור המקום של שימי ביטון. פה להקה שמנגנת בפנים. סקסופון וטרומבון וחצוצרה ובגלמה ובאס ותופים וקרמבולה ואננס ומה לא, מה לא בעצם? מה לא? אני אומר לעצמי, מה המצב? אני הולך לי פה באולפנוס של שימוס ביטונוס. אני אומר לעצמי, מה המצב? ואף אחד לא עונה לי כי כולם עסוקים, כמו שקורה בזמן האחרון. טוב, אני עוסק בפעילות חוץ, אני עוסק בפעילות חוץ, חוץ וביטחון, יותר בעניין של ביטחון עצמי, חוץ וביטחון עצמי. אני אומר לעצמי, מה אתה אומר לעצמי? וואי, עכשיו תראו, אני הולך להביא לכם בקטע.
מה זה מזכיר לכם? זוכרים את חוויטוש? God damn it! חוויטוש! Yeah! בעודי הולך במער. מה אתה רוצה? רק כזה... זה? אז יש לי פה את ה... זה של הביסקיט, זה יפה בדיוק פסקסור. לא איזה ביסקיט. אני פה עם שימי ביטון האדמו"ר, במער. במער. אנחנו הולכים להקליט פה עוד הזמנות איזשהו שיר. במער. אוי, הבנתי. זה מערכת תופים. זאת מערכת התופים של פיזדיאץ. כזה אתה רוצה? כן, כזה אתה? יש לי אחד, תחזיר לי בזמן. לא, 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 קח, יש לי. יש לך? אני הייתי בצבא. לא, אתה, אני מאמין לך, אני חושב שיש לך פשוט... יש לי, הרבה כאלה. תודה. מה, מה אתה עושה, שימי? אנחנו עובדים על... בוא'נה, הגניב אותי הקטע הזה שהם שמו את כל הכסף באפליקציה ושילמו אחד לשני. אני אוהב את זה. אני רוצה לאיש חזיר איזה משהו, יש לי איזה... ז'ונגליף. קצת, קבלו את הבנים של... אנחנו נקליף פה קטע ואנחנו נעלה לכם את זה באיזה בלוג. עוד מעט. טוב, זה מתחיל להיות פה כבר סוף הערב. פה שימי פה עוד יושב על ה... הנה, סופי. על הקונסאוול. קונסולה. הוא שם את הזומב. גם את הזומב. הקלטת את זה בזומב? את הזומב, אתה רואה את הזומב? אני לא רואה פה כלום, זה חד זה. חד גדיה. שומעים? הקלטנו עכשיו חצי שעה, אני הולך להעלות לכם את זה, בקרוב. זה מה שנקרא תיקון תוך כדי תנועה. אולי נקרא לאלבום הזה ככה. תיקון תוך כדי תנועה. מישהו אמר לי על האוזניות, מצאנו פתרון למה זה אוזניות, הוא אמר לי זה לא אוזניות, זה אתה הולך עם זה כמו הזה של הרופאים, איך קוראים לזה? סטטוסקופ. כמו סטטוסקופ. הסטטוסקופ, הפיזדיאנס. איפה סטטוסקופ? סטטוסקופ אמרת? איפה סטטוסקופ, פיזדיאנס. שימי, מה אתה עושה? אתה מתכוון לימיטרים? מה? ששימי מרוכז, אין, אי אפשר להיכנס ב... אי אפשר להיכנס בלייזר. בלייזר. הוא מלייזר בו את העניינים. או! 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 מה קורה? מה קורה? מה קורה? איזה קטע. הבאתי לך בקי. כמה זה? קי 100? הרבה. שקלק, שקלק. שקלק, שקלק. עזב אותנו, תן לי דקה. תן לי דקה להתרגל אליך שוב. אתה שומע מה שאני שומע? לכל חציל יש! מה יש לכל חציל? גשם יורד סביך על באר שבע. וואי, זה יופי! לא, לא מילה שזה אני. אני שוב מסתובב גדמת? זה אנלוג, אנלוג, זה הכי אמיתי. אנלוג! זה אמיתי. היה יפה הכל ב-1058 קוראת את על גיטרה. כן, יש פה מדוגמאים הפסיכיים, אחי. לא, אבל 1058, זה הדבר פשוטה. הכי פשוט. 1058 שרה לי שיר שוני לצעיר
השנים רטובים בבאר שבע, אני שוב מסתובב בדרכים. אז זה אחוזים על האות אב המשפחה מנגן בסקסופון, ילדתו הקטנה הכי קרובה לאלוהים. אז אל תשאיר, אל תשאיר, אל תשאיר את הפילים בבטן. אל תשאיר אותם בבטן, אם יהיו בבטן יהיה לך פיל, אם אתה מוציא אותו וזה אמור אין לך פיל בחדר האורחים. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! לשימי ביטון, אני ג'ומבר, אנחנו פה משדרים לכם מבאר שבע סיטי, in Israel, the holy land. בקרוב ההקלטות של האלבום. In the holy land of Israel, I am under Rastafari. סתום את הפה, לא שומעים מה הוא שר. ירח מציץ בין קרעי עננים. וואי, זה יפה. אב המשפחה מנגן בסקסופון. כן, אבל מחפשים לגן סקסופון להקלטות. הקטנה הכי קרובה לאלוהים. ים שובי דומי דאו. אז אל תשאיר, אל תשאיר את הפילים, את הפילים, את הבטן. שיהיה לך בטן כזה. בית ההורים מתחלף בשירים, נפנה ולפני מתקן. הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אב המשפחה מנגן. בית ההורים מתחלף בשירים, נפנה ולפני מתקן. הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אב המשפחה מנגן. כן, כן. בית ההורים מתחלף בשירים, נפנה ולפני מתקן. הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אב המשפחה מנגן. כן, כן. הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אב המשפחה מנגן. בית ההורים מתחלף בשירים, לפני עולה פנה מתקן.
הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אבא משפחה מנגן. בית ההורים מתחלף בשירים, לפני הולך עדיין מתקן. הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אבא משפחה מנגן. בית ההורים מתחלף בשירים, לפני הולך עדיין מתקן. הטובים מול הרעים, הרוחות מול השדים, אבא משפחה מנגן. דנקי שיין! סיו בעדיין! דנקי שיין. אחד הימים הארוכים, או אולי אחד הימים המתועדים. חוזר הביתה. מה שבא בקלות הולך בקלות, ביץ'. בום. הימן. כמה זמן עבר עד שעלינו על זה. יס, הצלחה קטנה, בא בשקל. דו רסטפארי איימן. היי. סינק. אני אוריד את זה עוד קצת. מה? תמונה. כן.